הפטרת ואתחנן, הפטרת שבת נחמו. נחמו, נחמו עמי, יאמר אלוהיכם, דברו על לב ירושלים וקראו אליה כי מלאה צבאה כי נרצה עוונה כי לקחה מיד אדוני כפליים בכל חטאותיה כל קורא במדבר פנו דרך אדוני ישרו בערבה מסילה לאלוהינו כל גא ינשא וכל הר וגבעה ישפלו והיה יעקב למישור והרכסים לבקעה ונגלה כבוד אדוני וראו ונגלה כבוד אדוני וראו כל בשר יחדיו כי פי אדוני דיבר כל אומר קרא ואמר מה אקרא כל הבשר חציר וכל חסדו כציץ השדה יבש חציר נבל ציץ כי רוח אדוני נשב בו אכן חציר העם יבש חציר נבל ציץ ודבר אלוהינו יקום לעולם על הר גבוה עלילך מבשרת ציון הרימי וכוח קולך מבשרת ירושלים הרימי אל תיראי אמרי לערי יהודה הנה אלוהיכם כמה הערות יש כאן קול אומר קרא לשים לב להגיד את זה בקוף כדי שלא יצא קול קול של קף נבל ציץ זה נסוג אחור נבל ציץ בגלל שהציץ הוא יש טעם בציץ אז לפני, המילה שלפני כן פעמים שהיא נסוגה נכון, היה צריך לומר נבל אבל הזקף קטון נסוג לכיוון הנון ובכל זאת כדי שלא יהיה כאן כדי שישאר הטעם של נבל אז הוסיפו גאיה זה מקרים מיוחדים שיש את זה יש את זה במשלי הרבה יש, הסברנו את זה על הפטרת זובח עשה עורף כלב שלא יצא עורף אז בכל זאת להוציא קצת אוויר ברש זה משהו דק כן, שלא יהיה משמעות של נבל שזה סוף פסוק נבל אז מה נפשך? צריך לבדל את המשמעות המילה נשב בו הדגש שם הוא דגש מה שנקרא אתם מרחיק שגם פה יש נשבה היה צריך להיות נשבה ההתרחקות של הטעם אל הנון יצרה איזושהי לתפאר את האמירה ולנוחיותה את הדגש בבית שהיה אמור להיות בית רפויה הרי כי זה מה שנקרא בגד כפת אחרי אותיות יהו בטעם מחבר כן? כיבו שבת לא כיבו אבל מה קרה פה? פה זה הפוך על הפוך זה דגש אתם מרחיק זה ההסבר שקיים יש, אפשר להתקדם עם זה עוד נא שבבו עד כאן השם אלוהים, כן, הנה השם אלוקים פה אומרים את י' כ' ו' כ' בניקוד אלוקים, גם הניקוד מתחת הוא 5 נקודות תחת ה' ורואים שזה חיריק תחת ה' עד נסתפק בזה